ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אתם יודעים שיש דעה שאומרת שחג השבועות היה בזין סיוון. בגמרא יש שתי דעות בנושא הזה, אם זה היה וו סיוון, או הוסיף משה רבנו יום אחד מדעתו. ולהרבה דברים אנחנו פוסקים כמו דעת רבי יוסי שאומר שהוסיף משה רבנו יום אחד מדעתו. זאת אומרת שזה, עכשיו אנחנו בשלהי יום מתן תורה, זה היום. אז נאמר איזה משהו ממתן תורה, דבר מעניין. יש גמרא מסכת צבחים, אומרת, וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה וכו'. אומרת הגמרא, מה שמועה שמע הוא בא? איזה שמועה הוא שמע? יש בזה כמה דעות. רבי יהושע אומר, מלחמת עמלק שמע, שזה בדיוק כמו שסוף פרשה שלפני כן בשלח. רבי אליעזר אומר, קריאת ים סוף שמע הוא בא, כמו שכתוב בפסוק. רבי אלעזר מודיע, אמר מתן תורה שמע הוא בא. שכשנתן תורה לישראל, היה קולו הולך מסוף העולם ועד סופו. מתן תורה לא רק עם ישראל שמע, אלא כל בני אדם בעולם שמעו את מתן תורה. וכל מלכי עובדי כוכבים ומזלות אחזתם רעדה בהיכליהם. ואמרו שירה. איך זה יכול להיות? גם רועדים וגם אומרים שירה. כי מצד אחד הנעימות של הכל היא כל כנראה... אבל הם לא מבינים מה, מה, מה נאמר שם. שנאמר ובהיכלו כולו אומר כבוד. אלה שיושבים בהיכל, זה המלכים, אומר כבוד. נתקבצו כולם אצל בלעם הרשע ואמרו לו, מה כל ההמון אשר שמענו? שם המבול בא לעולם. הרעש היה רעש נורא כמו מבול, צונמי, מה קרה? איזה רעש עצום. שנאמר השם למבול ישב, ואמר להם לא, וישב השם מלך לעולם. כבר נשבע הקדוש ברוך הוא שלא מביא מבול לעולם, שנאמר כי מי לא אחזות לי. אמרו לו, אולי לא מבול של מים, אולי זה מבול של אש, כן? אולי זה התפרצות של הרי געש, שכל העולם נשרף. הרעש היה כזה רעש נורא, שחשבו שכאילו העולם אם לא יחרב במים, יחרב באש. שנאמר כי הנה השם באש יבוא. אמר להם הקדוש ברוך הוא לא יביא מבול, לא של מים ולא של אש, הוא כבר נשמע. שאינו משחית כל בשר. אז אמרו לו, אז מה זה הרעש הנורא הזה ששמענו? אמר להם, זה התורה, שהעוצמה שלה היא עוצמה אדירה. נשמעת בעוצמה אדירה. חמדה טובה יש לו לקדוש ברוך הוא בבית גנזיו, תת כעד דורות, קודם שנברא העולם, והוא מבקש להתנהל לבניו. הם נבהלו, כזה עוצמה מגיעה לעם ישראל, שנאמר, השם עוז, יש פה משהו עז, השם עוז לעמו ייתן. מיד פתחו כולם ואמרו, השם ילך תמו בשלום. אומר בעל הבן איש חי, בוא נזמין ותפארתנו בספר בנייה ובנייה, דבר פלא גדול, שקצת קשור למה, לאירועים שהיו בימים האחרונים. שמעתם מה קרה עכשיו בארצות הברית. איזה אחד נכנס, הרג 50. ביום ה-50. אז מה הסיפור אומר? דבר, מה זה שהוא אומר הקדוש ברוך הוא ל... תת כעד דורות קודם בריאת העולם. תת כעד דורות. בסדר, מה החידוש? הפשט הוא לבוא לומר, אלף דורות לפני מתן תורה, השם כבר יעד את התורה לעם ישראל, ככה שאין, אל תחפשו לקחת אותה. זה הפשט. אבל יש פה איזה משהו ברמז, הוא אומר, המילה תת כעד היא בגימטריה, סור מרע ועשה טוב. תבדקו. סור מרע ועשה טוב, זה תת כעד. מה החידוש פה? הוא אומר, אומות העולם, כשהם רוצים לחקות את העם היהודי, אז הם לוקחים, היהודים מתפללים, גם אנחנו נתפלל. היהודים עושים חסד, גם אנחנו נעשה חסד. היהודים, אנחנו גם נעשה. אז בשבת, אנחנו גם עושים שבת, ביום ראשון, ביום שישי. בעשה טוב, הם יודעים לאמץ אותנו טוב. אבל בסור מרע הם לא יודעים. כשהקדוש ברוך הוא בא לאומות, אומר להם,
כתוב לא תרצח. אנחנו מוכנים את כל העשה טוב לעשות, אבל לא לרצוח, מסובך, גדול עלינו. כתוב לא תנאף, לא תגנוב, זה אנחנו לא מסוגלים. ואנחנו רואים את זה בחוש. איך יש אומות שלמות שמתאמצות לעבוד את השם. הם כל היום צועקות, אבל בסור מרע שלא תרצח, הם לא יודעים, לא יודעים לתקן. זה שאומר השם לאומות, אומר בלעם לאומות, יש לו חמדה גנוזה, תתקעה דורות, שהם מסוגלים לשמור אותה, גם בסור מרע שלה, וגם בעשה טוב שלה. אבל אתם, הוא אומר להם, מלכי האומות, גם אם תקבלו, תקבלו רק את העשה טוב, את הסור מרע לא תקבלו. זה לא בשבילכם. וזה ממש הדברים כל כך אמיתיים ומדויקים, רואים אותה בימינו, כמה הדבר הזה הוא חשוב. אנחנו פרשת בהעלותך, פרשה ש... זאת הפרשה שאחרי מתן תורה יוצאים בדרך לארץ ישראל, היו שם ליד הר סיני כמעט שנה שלמה, פחות 11 יום, 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע, היו צריכים להגיע לקדש ברנע ב-11 יום, זאת אומרת באלף סיוון. כמו שנכנסו להר סיני באלף סיוון, היו אמורים להיכנס לארץ ישראל באלף סיוון. אבל בדרך יש את המתעוננים. על מה הם מתעוננים? יש את הדעות שונות. התורה לא מפרטת, כנראה שזה לא חשוב לדעת מה המתעוננים, כי זה לא משנה. החיסרון פה זה המתעוננים. מה אתם מתעוננים? מה אתם מתבחינים? מה, מצאתם סיבה על מה להתעונן? רע בעיני השם. השם לא אוהב את זה. הוא לא אוהב את ההתעוננות, הוא אוהב את ההפך. כמו שדוד המלך אומר, בכל יום אברכך. והעלה שמך אדם ועד. הודה השם בכל לבב, בסוד השרים ועדע. אומר דוד המלך, המטרה היא הפוך. תחפש על מה להודות, לא על מה להתעונן. ברור שיש למה, תמיד יש למה להתעונן. אם אדם יחפש למה להתעונן, תמיד יש. אבל התורה אומרת, ושמחת בכל הטוב שנתן לך השם ולבטיך. תחפש תמיד איך לשמוח במה שיש. הרבה דוגמאות יש, איך חכמנו לימדו אותנו. דווקא מדוד המלך, אבל עשו זה הלכה. תחפש תמיד לראות את הטוב. והמתעוננים זה ההפך. יש לכם עני כבוד, לוקחים אתכם לארץ ישראל. לא שהוא רוצה לזרז אתכם בדרך לארץ ישראל. שלא תהיו במדבר. תגידו תודה רבה. אז מה אומרים? אך, קשה בדרך. אין לנו כוח. מה אין לך כוח? מזרזים להביא אותך לארץ ישראל, לארץ זבת חלב ודבש. תגיד תודה. תגיד תודה. אבל העין הזאת שבסוף מגיעה למילים שכתוב, שאומרים המרגלים בשנאת השם אותנו. הוציאנו ממצרים. זה משפט נורא והיום לומר אותו, אבל זה חטא המרגלים. זה מה שקרה באמת, השם שנא אתכם. כסף, זהב, מתן תורה, 10 מכות, קריאת ים סוף. השם שנא אתכם. זה עין רעה. הסתכלות רעה על המציאות, וזה צריך להתהפך מזה. זאת אומרת, למה התורה מספרת לנו? לא בשביל לקטרג עליהם, אלא בשביל ללמד אותנו כמה אדם חשוב, ויש פסוק באמת בספר זכריה שמדבר על בניין ירושלים, הוא אומר כמה הדבר הזה חשוב, יש פסוק אומר מה האדם צריך לעשות כדי שאדם יתוקן, אז הוא אומר איש את רעת רעהו, אל תחשבו בלבבכם. זה הדבר הכי חשוב, תיזהרו מלחשוב אחד על השני דברים רעים. ממני גם לא לדבר, אבל זה מתחיל עם מחשבה. אני אקרא לכם את הפסוק. איפה זה הפסוק? לא רוצה אותו, לא משנה. אבל זה הפסוק שאומר, זכריה, איך בונים את ירושלים. אז אנחנו נלמד כמה הלכות שקשורות סביב הנושא הזה של לשון הרע, כדי להתרחק ממנו עד כמה שאפשר.
אז הפסוק הראשון אומר, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. מה זה הזכור הזה? אומר הרמב"ן על התורה, היה ראוי לכאורה להסתיר את הסיפור הזה. אם לא טוב לדבר בגנותם של צדיקים, אז למה התורה מספרת על מרים שהיא חטאה? כן? אבל ציווה הכתוב בכל אופן נספר, כדי שתהיה אזהרת לשון הרע סומה בפניהם. זה בא לומר, תראה, אפילו צדקת כמו מרים, שדיברה עם אהרון, שני צדיקים ברמה כל כך עליונה, כן? הקדוש ברוך הוא אומר, אין בנושא הזה ויתורים. אפילו הם נענשים. והעונש הוא כל כך גדול, למרות שזה לא מוריד ממעלתם. עם ישראל כולו ממתין להם. מחמת גודל מעלתם, אבל גודל מעלתם לא הופך, לא מתיר להם מדבר לשון הרע. כי גם אנשים, תלמידי חכמים, עלולים להיקשר לחלילה בלשון הרע. ובאה התורה ואומרת, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. למה התורה אומרת את זה לנו? כי אנשים עלולים להגיד, טוב, הם צדיקים כמו מרים, הקדוש ברוך הוא מדקדק כחוט השערה. אבל אנחנו, לא נורא. באה התורה ואומרת, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. כל אחד ואחד מאיתנו יזכור כמה הדבר הזה, כי אם זה נכון לגבי מרים, זה נכון כל שכן לגביך. כך אומר הרמב״ם, קל וחומר לבני אדם הרשעים הטיפשים, שמרבים לדבר גדולות ונפלאות, והם אומרים, רק דיברתי, מה עשיתי? היום אנחנו יודעים שהדיבור כמה הוא ערכו עצום, כמה הדיבור היום חשוב, אתה אומר, מה זה רק דיברתי? שטו בשמיים פיהם, ולשונם תהלך אדם בפה שלא יכול להרוג בני אדם. אפשר, מה זה אפשר? הורגים בני אדם. אז הלימוד הראשון מהפסוק, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים, הוא בא ללמד לא רק צדיקים, אלא גם אנחנו, לכן לתורה צוותה לזכור את הדבר הזה. כן? ולפי דעתי אומר הרמב״ם, זו מצוות עשה ממש. אז אם כן, למה אנחנו לא עושים מצוות זכור? בפסח אנחנו עושים בזכור את אשר עשה לך עמלק, אנחנו עושים קריאה מיוחדת בתורה, נכון? וזכור של שבת, אנחנו עושים קידוש, זה מצוות קיום זכור. אז איך אדם מקיים זכור את אשר עשה השם ככה למרים? אין איזה אירוע שאתה עושה אותו, שבו אתה מזכיר את מה שקרה למרים. אז איך אדם מקיים את זה באמת? התשובה היא, בזה שאנחנו לומדים את ההלכות. הנה למשל עכשיו אנחנו יושבים ועוסקים בהלכות האלה, בזה אנחנו מקיימים חוץ ממצוות עשה של לימוד תורה, גם את המצווה הזאת של זכור את אשר עשה השם. במעשה מרים נצטווינו להודיעו לבננו ולספר בו לדורות. עצם העובדה שאתה יושב, זה לא קשור זמן מסוים, זה קשור לאירוע, שמכיוון שלשון הרע זה דבר שהוא לצערנו כתוב, כמעט כל אדם חוטא בו. יש בגמרא אומרת, דבר קשה, יש נטייה כזאת, אדם, תכף תראו כמה הדבר הזה חמור. אז לכן, עצם הדיבור במצווה הזאת, עצם הזכרת האיסור הזה, היא עצמה מצוות זכור. אז זה לא כמו פרשת זכור של עמלק, שיש לזה תאריך מסוים, בשנה או זכור של שבת, זה בקידוש של ליל שבת, אולי גם בהבדלה, אלא זה מצווה שקשורה לכל פעם שזה קורה לך, שאתה נסגר ורוצה לומר על זה משהו, ולא אומר, יש לך מה לומר, ואתה נזהר ואתה נעצר בלשונך ולא אומר אותו, אתה מקיים את המצווה הזאת של זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. הזכרנו את העובדה שהתורה מספרת על מרים ועל אהרון, לומר שגם אדם במעלה יכול להיקשר בדבר הזה. הגמרא אומרת שגם שאול המלך נכשל בזה. איך נכשל? כתוב שבשעה
דוד מגיע שם ורוצה להילחם בגוליית, אז כתוב, ויען אחד מהנערים ויאמר, הנה ראיתי בן לישי בית הלחמי, יודע נגן וגיבור חיל, ואיש מלחמה ונבון דבר, ואיש תואר והשם עמו. כל אחד ששומע את הפסוק הזה אומר, כולו שבחים על דוד המלך. שוב אני קורא, הנה ראיתי בן לישי בית הלחמי, יודע נגן וגיבור חיל, ואיש מלחמה ונבון דבר, ואיש תואר והשם עמו. אז למה הגמרא אומרת, אמר רב יהודה אמר רב, כל הפסוק הזה לא אמרו דואג אלא בלשון הרע. יודע נגן, שיודע לשאול, וגיבור חי, שיודע להשיב. איש מלחמה, יודע לישא ביתן מלחמתה של תורה. ונבון דבר, מבין דבר מתוך דבר. ואיש תואר, מראה פנים בהלכה. והשם עמו, שהלכה כמותו בכל מקום. אבל כל דבר ודבר, שאמר את המעלות האלה, היה אומר, שאול לדואג, גם הבן שלי, יונתן ככה. גם הוא יודע נגן, גם הוא גיבור חיל, גם הוא איש מלחמה, גם הוא נבון דבר, גם הוא איש תואר. רק שאמר והשם עמו, שהלכה כמותו בכל מקום, אמר זה לא, זה הבן שלי לא. ובאותה שעה נתקנה שאול בדוד. מהקנאה הזאת נוצר פיצול בבית ראשון בין מלכות יהודה, רחבה בן שלמה, לבין מלכות ישראל, ירובעם בן נבט. והפיצול הזה גרם עבודה זרה וגרם, בסוף גרם את החורבן. ממה? מלשון הרע שאמר דואג על דוד המלך. עכשיו זה לא נעצר שם. הגמרא אומרת, זה ממשיך גם אצל דוד. גם דוד המלך שאמר, בשעה שאמר, אמר רב יהודה אמר רב, בשעה שאמר דוד למפיבושת, אתה וציווה תחלקו את השדה, בשעה שדוד בורח מאבשלום, אז מפיבושת לא הולך איתו. למה? העבד שלו ציווה, עצר אותו, לא נתן לו ללכת. ואז, כשדוד חוזר, הוא אומר לו מפיבושת, למה לא באת איתי? למה לא באת איתי? אז אמרתי, שמע, עבדי, העבד שלי לא נתן לי. אומר דוד, אתה יודע מה? אני את השדה שלך נתתי מתנה לציווה, כי ציווה בא לדוד ואומר לו, מפיבושת הוא באמת נגדך, מהאויבים שלך. אמר דוד, טוב, חצי חצי, חצי אתה, חצי ציווה, העבד שלך. אמר רב יהודה אמר רב, בשעה שאמר דוד המפיבושת, אתה וציווה תחלקו את השדה, מי אמר לך, למה אתה מקבל על לשון הרע? למה אתה מקבל על מפיבושת לשון הרע? אתה אומר שהוא לא בא, כי הוא באמת ממשפחת שאול והוא נגדך. יצאה בת קול ואמרה, רחבעם וירבעם יחלקו את הממלכה. תראו מה זה, דוד המלך, שכל כולו קדושת המילים. כל כולו של דוד המלך זה זהירות מלשון הרע. הגמרא אומרת, דורו של שאול יוצאים למלחמה ונופלים, מכיוון שהם היו לא נזהרים בלשון הרע, שנאמר בבוא הזיפים ואמרו לו שאול, הלא דוד מסתתר עמנו, דואג, הנה רואים את דוד דואג, כולו לשון הרע, יד ימין של שאול, הוא אכלן כזה, סכסכן, למרות שהוא היה אביר הרועים, אומרת הגמרא, אביר הרועים היה ראש סנהדרין, אבל הגמרא אומרת, מכיוון שהוא היה כזה סכסכן, לא עזר לו, שלושה מלכים וארבע אדיוטות, אין להם חלק לעולם הבא, שלושה מלכים, זה ירובעם בן נבט, אחאב ומנשה. ארבע אדיוטות, בלעם, דואג, אחיתופל וגחזי. מה דואג? דואג זה שהיה רחלן. הוא רק דיבר. הדיבור שלו גרם פיצול מלכות ישראל ומלכות מלכות יהודה. מהדיבורים שלו. והדיבורים האלה מתגלגלים. לא נעצרו בדור של שאול. שאול קיבל את ה... רחלנות של דואג האדומי, ובסוף גם דוד בעצמו, גם דוד בעצמו מקבל את הרכילות הזאת בסוף, בהפוכה, כי זה סכסוך, אז זה עליו, והתוצאה הייתה בסוף שמלכות בית דוד התפרקה לשניים. למה התורה מספרת לנו שדוד קיבל לשון הרע?
לא בשביל חלילה לקטרג על דוד או לקטרג על שאול או לקטרג על, כמו שאמרנו, על מרים או על אהרון, חלילה. ושנבין שאם הם נכשלו בדבר כזה ותראה איזה אסון זה עשה, אדם אמר לעצמו, גם אני אזהר, גם אני לא חסין, גם זה שאתמול הזהרתי משון הרע, לא אומר שגם מחר אני אזהר, צריך זהירות מרובה כל הזמן. הרב, עליו השלום, היה תמיד מזכיר את מעלתה של מרים, שכתוב בגמרא, שבת, פחת, דרש אהוג לילה על ידר וחיסדה, בריך רחמנה, דאי ואוריין פליטאי, לעם פליטאי, על ידי פליטאי, ביום פליטאי, ביחד פליטאי. זה קשור למה שאנחנו נוראים על חג השבועות. ברוך הקדוש ברוך הוא שנתן תורה לעם ישראל, תורה משולשת, יש בה תורה, נביאים כתובים, לעם תליטאי, לעם שיש בו כהנים, לוויים וישראלים, על ידי תליטאי. מה זה על ידי תליטאי? אז הוא מסביר, עם שיש לו שלושה מנהיגים, משה ואהרון ומרים, שהם אלה שבסופו של דבר מוציאים אותו ממצרים. נכון, משה הוא המנהיג בפועל, אבל כדי שעם ישראל קיבל את התורה, היו צריכים גם את אהרון וגם את מרים. אהרון בעבודה שלו, מרים בעבודה שלה. זה לא שהיא רק עשתה תופים ביציאת מצרים ותצא לכל אנשים אחריה בתופים ובמחולות. לא רק, אלא לכל אורך 40 שנה מרים עוסקת עם אנשים של עם ישראל כדי שהתורה תתקבל לליבותיהם. הוא מארגן את שיעורים, מארגן את הצרות, מארגן את... היא בריך רחמנה, ברוך הקדוש ברוך הוא שנתן תורה לעם ישראל לידי שלושה, משה ואהרון ומרים. למה זה חשוב להבין כמה גדולה מעלתה של מרים, נביאה, שבזכותה ניצל משה, אבל כל זה לא פותר אותה, כשאם חלילה יש איזו תקלה, לא מכסים, לא מוטב, נוותר לה כי היא גדולה וחשובה. אין דבר כזה. היא נביאה והיא צדקת, ואף עם כל זאת אין שום יותר לה לדבר רכילות ולשון הרע. נמשיך עוד בנושא הזה. כתוב, ותדבר מרים ואהרון במשה. מי דיבר? מרים דיברה או אהרון דיבר? הפסוק אומר מפורש. ותדבר מרים ואהרון במשה. אז מה עשה אהרון? אם שניהם דיברו, אז צריך להיות וידברו מרים ואהרון ומשה. ותדבר, משמע, רק היא דיברה. אז למה הזכרת את אהרון? כן? אומרת הגמרא, היא דיברה, הוא שמע. כן? היא דיברה והוא שמע, אז גם השומע, הוא עובר על איסור לשון הרע. למה? אילולא אתה היית נוכח, לא היה מדבר מדבר. הוא ראה קר שומע, אמרת לו, כן, בסדר, חייכת, הקשבת, לא אמרת מילה, אבל נתת לו את האפשרות לספר, אז גם המספר, גם השומע לשון הרע, הוא נהנה, שגמרא אומרת, לשון הרע הורג שלושה, המספר, השומע, וזה שאמרו עליו. השומע אומר, מה אתה רוצה ממני? אפילו דיברתי, לא דיברתי, רק הקשבתי. אבל ההקשבה שלך, הקשבה עושה מעשה. הנה דוגמה, אומרת הגמרא לאהרון, אף הוא נצטרע. למרות שהוא לא עשה כלום, אבל הקשבת? אני צריך לומר, לא, מה את מדברת? זה לא נכון. את לא מבינה איזה ערך יש לו ואיזה מעלה יש לו לאחינו ומשה. אדם צריך לעצור את הדבר לשון הרע. לא לתת את האפשרות לספר. לא צריך לריב איתו, אבל יש דרכים. וזו מלאכה גדולה, איך לעצור לשון הרע. יש הרבה דרכים. יש הרבה, אני כבר שמעתי, אפשר לכתוב על הספר שלם. עצות, לכתוב ספר, ספר, ליקוטי עצות. איך להפסיק אחד שמדבר לשון הרע. ליקוטי עצות. יש כאלה ספרים בדיחה פתאום, יש כאלה נזכרים במשהו פתאום, יש פתאום כל אחד, יש תרגילים שונים. לא תמיד צריך ללכת ישר, יש כאלה הולכים ישר. אני הכרתי פעם מישהו, היום מדברו לי לדבר לשון הרע, היה שם את שתי הידיים שלו ככה באוזניים,
מה? אני לא רוצה לשמוע לשון הרע. מה? רק תקשיב, לא רוצה להקשיב. אל תסביר לי בכלל. טוב, זה סגנון. כל אחד לפי סגנונו. אבל כל אחד היה, כל אחד בדרכו הוא איך לעצור את הלשון הרע. אז מהפסוק הזה אנחנו לומדים כמה הדבר הזה חשוב. הנה הפסוק שהזכרתי לכם, אלה הדברים, אומר זכריה, אשר תעשו, דברו אמת איש את רעהו, אמת ומשפט שלום שיפטו בשעריכם, ואיש את רעת רעהו, אל תחשיבו בלבכם, אל תחשב אפילו. תמיד הרב עליו שלום היה מספר איך הוא היה עובד על המחשבה שלו, לא לחשוב מחשבות רעות. כולם זוכרים את הסיפור, היה מספר על, על אנג'ל, היה רואה את האנשים שם מחכים באנג'ל, הוא אומר, מה? רצים אחרי החמץ, חכו קצת, מה אתם רצים? ואז הוא אומר, וואו, איזה מחשבות אני חושב, מחשבות רעות. תתהפך למחשבות טובות, נחשוב עליהן טוב. הנה, אנשים שכל כך אוהבים חמץ, מתאמצים שבוע ולא אוכלים חמץ, אשריהם ואשרי חלקם. ותמיד הרב היה מספר כדי להבין שגם הוא היה צריך לעבוד על עצמו, לחשוב מחשבות חיוביות. לחשוב טוב, יהיה טוב. כך אומרים בשם צדיקים. אז הנה זו דוגמה, מה שאומר זכריה. איש את רעת רעות תחשבו בלבכם, וזה חלק מההלכה. וזה חשוב, מכיוון שהפסוקים האלה שאומר זכריה, הוא אומר אותם לצורך בניין ירושלים. אתה רוצה שתיבנה ירושלים? איך בונים את ירושלים? הוא ראה בטוב. הוא ראה בטוב ירושלים. אדם רואה בטוב, הוא זוכה להביא גאולה. הרב עליו השלום היה תמיד אומר, לפעמים אדם פותח רדיו ושומע ברדיו רכילות, לשון הרע. לצערנו זה קורה. אדם יכול לפעמים לשמוע ברדיו רכילות, לא רק על אדם אחד, על ציבור שלם. על ציבורים שלמים אדם יכול לשמוע לשון הרע. אני זוכר, לפעמים שומע ברדיו, מתנחלים קרטו עצי זית. אתם יודעים שעד היום לא מצאו אף אחד שקראת עצי זית, אבל רכילות, יש ברית קרוטה לשפתיים, שאדם מדבר, אז זה נקלט. אנשים מסופר מינים לזה. אני זוכר יום אחד, נשיא ארצות הברית, אובמה, בא פה לבנייני האומה, עומד פה לפני אולם מלא, ואומר, המתנחלים קורטים עצי זית. מי אמר לך? מי אמר לך? שקר, לא היה ולא נברא. סתם לשון הרע. מה זאת אומרת? כולם מדברים על זה, זה בטח אמת. להגיד שמוסלמים הורגים בני אדם, זה לא אומר. חס ושלום, זה לשון הרע, מה אתה עושה הכללות? הוא לא עושה הכללות, הוא נזהר בלשונו, הוא יותר צדיק הוא נזהר, הוא ממש נזהר. זה לא קשור בכלל למוסלמים. גם שהיה פיגוע בצרפת, בכלל לא קשור ליהודים ומוסלמים, וסתם זה מישהו במקרה ירה. שם הוא זהיר בלשונו. אבל כשהיה מדובר על מתנחלים, הוא מדבר חופשי. כזה יש תענוג לדבר על צדיקים לשון הרע. ותענוג מיוחד יש. אם אתה מדבר על צדיקים לשון הרע, מה אתה מרגיש? אם אני מדבר על הצדיק לשון הרע, אז בטח שאני יותר ממנו. נרגעת. אני יותר ממנו. אז לא, הוא לא כזה גדול. לכן אנשים כל כך אוהבים לדבר לשון הרע על עם ישראל. ועמך כולם צדיקים. כל הכפשה שיש נגד עם ישראל, זה ידוע. תעשה בימאים, עושים סרט נגד עם ישראל, העולם קונה אותו. למה? לא רק אנחנו רעים, גם היהודים רעים. לא רק אנחנו עושים שואה, גם היהודים עושים שואה. מי שעושה דבר כזה, זה פשוט מוסר. גם מוסר רק מדבר. רק מדבר. כל אלה שהולכים ומספרים שחיילי צה"ל עושים מה שעושים. ולא היה ולא נברא. לא היה ולא נברא. לא היה ולא נברא. אבל עושים דבר כזה, זה לשון הרע הכי גרוע שיכול להיות. אין לשון הרע רע כמו לשון הרע הזה. כל השבועים שתיקה למיניהם, זה רכילות ולשון הרע לגמרי. מוסר ממש. וזה דברים שהולכים מסוף עולם ועד סופו. זה,
זה דברים, זה פשוט אסור. אבל זה אנשים, הם לא יודעים כמה שטו בשמיים פיהם ולשונם תהלך בארץ. זה שגמרא אומרת, כמה חמור לשון הרע שהוא עוצר את הגאולה הרב, עליו השלום, נראה לי פעם, את ההקדמה של רבי חיים פלאצ'י. זה מופיע, ההקדמה של רבי חיים פלאצ'י, הרב ביקש להדפיס אותה בתהילים שהוציאו פה בבית המדרש. יש, כל ההקדמה מופיעה שם. מה כתוב שם ההקדמה? הקדמה ארוכה. הוא כותב שם שכל ספר תהילים נועד לתקן את העניין הזה של לשון הרע. שבדור של שאול היה הרבה לשון הרע, ודוד רוצה לתקן את הנושא הזה. כי זה מה שמביא תיקון מלכות בדוד. התיקון של העניין הזה. וכשיש בו חולשה, זה עוצר את הגאולה. עוצר את הגאולה. לכן אם אדם רוצה להתחזק בנושא הזה, מי שרוצה להביא משיח, מה לעשות? תתקן את נושא לשון הרע. ברוך השם בדורנו, זה אחד המצוות שאנשים בזכות החפץ חיים, שעשה מאמץ כזה גדול. כמה ש... שימו לב, אדם כזה צדיק כמו החפץ חיים. בא למשנה ברורה. אין בעיה שהספר שלו לא נמצא, המשנה ברורה. במקום שיקראו לו משנה ברורה, קוראים לו החפץ חיים. למה קוראים לך חפץ? תקרא רבי ישראל מרדין. קוראים לו על שם החפץ חיים, כי הספר הזה עשה מהפך בעם ישראל. ספרי הלכה יש הרבה. והספר שלו הוא לאלה ולאלה. אבל התיקון שהוא עשה בעם ישראל להיזהר בנושא הזה, השרב השיח לקום, ועוד צריך כנראה להתחזק בסיפור הזה. ובכן, מה מסיים הפסוק? ושבועת שקר אל תאהבו, כי את כל אלה שנאתי נאום השם. אם יש דבר שהשם שונא, מה זה? זה מי שחושב רעה את רעהו בלבבו. אם אדם רק יזכור את הפסוק הזה, ישים אותו מול עיניו, הוא את כל המחשבות שלו יהפוך. אומר השם, איש את רעה את רעהו תחשבו לבכם, אני שונא את זה. השם שונא את מי שחושב על רעהו רעה, אז אדם כמה שיחשוב על זה לדעת, לחשוב מחשבות טובות. כן. אז מה כתוב? אז מה הייתה, מה היה הלשון הרע שאמרה מרים? על, ותדבר מרים ואהרון ומשה, על אודות האישה הכושית אשר לקח. כי אישה הכושית לקח. אז על מה דיברה מרים? על נושא שידוכים. אז רגע, כולם אומרים, רגע, שידוכים מותר. אם מישהו בא לשאול אותך על שידוכים, מותר לך להגיד גם את הטוב, גם את הלא טוב. אז למה מחשיבים את זה למרים כמו לשון הרע? הרי דיברה בדבר שמותר לדבר בו. על זה כתוב שגם אם אדם מדבר על דבר שמותר לדבר בו, יש שבע תנאים מתי זה מותר. מה הם שבע התנאים? אז אומר החפץ חיים, א', רק דבר אמת. אל תגיד שמועות ששמעת מאחרים. שואלים אותך, פלונית לשידוך, אתה מכיר אותו, מכיר אותה, או פלונית לשידוך, אתה מכיר אותו. מה, תגיד רק דברים אמיתיים, כן? לא מה ששמעת מאחרים, לא להגזים בתיאור, רק דבר שהוא ברור, זה דבר ראשון. זה של שידוך, זה לא מתיר לדבר דברים לא אמיתיים. דבר שני, רק לומר למי שבא לעניין, כן? לא... לתת נאום ברבים, זה לא קשור לכולם, זה קשור רק למי שהוא בעל העניין. שלוש, לומר גם את המעשים הטובים. אל תגיד, פלוני כך, פלוני אחרת, שלילה שלו, תשים גם את המעשים הטובים, שיראו את התמונה שלמה, יכול להיות שאחרי שזה חיסרון קטן, אבל יש כנגד זה 1,000 מעשים טובים. אם אתה יודע לספר את החיסרון, תספר גם את המעשים החיוביים. ארבע, שהמטרה שלך תהיה לתועלת, לא לסגור חשבון איתו. שואלים אותך, מה דעתך על פלוני לגבי שידוך? אתה, יש לך חשבון איתו, אומר, או, הנה, סוף סוף, יש הזדמנות למה לשון הרע, וגם לא עושה מצווה. לפעמים אנשים, כאילו נהנים, הנה. הזדמנות, זה אומר, לא, מותר לך רק כשזה לך אין אינטרס. כי אם יש לך אינטרס, מטבע הדברים, אתה... תוסיף אחר כך, תוסיף פלפל ומלח וכדומה. חמש, כן? בתנאי שהשומע מקשיב לך. אבל אם השומע לא מקשיב לך, למה אתה ספר? הרי זה רק מגדיל את העוינות.
כשמישהו בא לשאול אותך והוא מקשיב לך, אז יש לך יותר לספר רק לו ורק את המדויק, ורק תוסיף גם את הדברים הטובים, כל התנאים שאמרנו. אבל אם זה שבא לשאול, הוא לא שואל אותו, הוא כבר נעול, הוא כבר החליט להתחתן, בשביל מה אתה בא לספר לו? מה יצא לך מזה? הרי הוא רק עכשיו ישנא אותך, או יתחתן, יחשוב מחשבות עוד בגללך, אם הוא לא החליט לעשות עסק למשל. אבל הוא כבר בתוך העסק, בשביל מה זה הועיל? עוד תנאי שישי, אם הוא יכול לסבב את התועלת הזאת בלי שצריך לגלות בפניו איזה דבר, אתה יכול, אל תנסו את העסק, לא משנה בשביל מה, לא, עזוב, בלי לסבר את הפרטים, אל תתחתנו, לא משנה הפרטים. עדיף, שמקום לספר עליו את הפרטים השליליים. ועוד הוא אומר כלל שביעי, כל זה אינו מותר רק אם לא יסובב על ידי הסיפור העם ממש הנידון. דענו שלא יראה אומו ממש, רק שתוסר ממנו על ידי זה הטובה. כן? אבל אם בגלל זה יעשו לו רעה, זה אסור. שבע תנאים, אומר החפץ חיים, עד שלספר לשון הרע, לשידוך או לעסק או לתועל, מה שנקרא לתועלת. והדבר הזה הוא דבר מאוד חשוב לדעת, הנה לומדים את זה פה, שפה מרים מדברת על נושא של שידוך, כן? ו... אף על פי כן זה לא הותר לה לומר בכל אופן. הנה, גם אם את מדברת בשידוך, מה את אומרת? שמשה הוא כמו כולם? משה הוא לא כמו כולם. משה הוא לא כמו כולם. משה הוא הרבה מעלה למעלה מכולם. כן? וזה, זאת אומרת, גם אם אומרים על מישהו שהוא נביא, אבל הוא באמת הרבה יותר מנביא, זה רכילות. זה כבר אומרת, משל, למלך שיש לו 1,000 דינרי זהב ומשבחים אותו ב-1,000 של כסף. שיבחתי אותו ב-1,000 של כסף, אבל שיבחתי אותו, יש לו 1,000, זה ששיבחתי אותו ב-1,000 של כסף, זה בשבילו חיסרון. להגיד למשה רבנו שהוא נביא, אבל באמת הנבואה שלו היא נבואה כזאת שמסוף העולם ועד סופו. מסוף העולם ועד סופו. אז זה נביא, זה מי שהפך את העולם. מי שהפך את העולם. אספר לכם, לפני שבועיים, היו אצלי בצפת איזו קבוצה של שכי, קדים, כמרים, כל מיני נחמדים כאלה. באו לשמוע איזה דבר תורה. התחזק. לקראת חג השבועות. אז דיברתי איתם. על מה דיברתי איתם? על גאולתם של ישראל. אמרתי להם, תראו מה השם עושה. תראו איזה עם חכם. עם ישראל, איזה ברכה יש לעם ישראל, איך שכל מה שכתוב בתורה, איך מתקיים, בפועל ממש, אמרת להם, אתם כולכם מאמינים במשה רבנו? אז יש שם גם המוסלמים וגם הנוצרים, ובטח, מה זאת אומרת? אם אנחנו לא מאמינים במשה, אנחנו לא מוסלמים, הנוצרים אומרים, אנחנו לא מאמינים במשה, אנחנו לא נוצרים. הם כולם שם, כל האלה, הנחמדים האלה, הם כולם אומרים, אנחנו מאמינים במשה. מאמינים במשה. אני אומר לכם, זה לא עם ישראל, עם ישראל בטח. הגויים האלה. הגויים האלה שחלק מהם אויבינו. משה זה משה. משה זה משה. מדרגת משה היא כל כך עצומה שאחרי יותר מ-3,000 שנה כולם קוראים משתחווים שמזכירים את שמו. אז זה מדרגה גדולה. את אומרת עליו שהוא נביא. זה לא נביא. זה פי מיליון, פי אינסוף. זה נביא, זה. אז לבוא להגיד על מישהו שהוא מדרגה, שיש לו 1,000 דינרי זהב, להגיד לו 1,000 של כסף, זה זלזול. וצריך לדעת להיזהר בזה, כי לפעמים אנשים לא יודעים. לא יודעים להעריך את הגודל. אחותו, שהצילה אותו, את לידו, היא לא יודעת להעריך את הגודל שלו. אני כל פעם חשבתי, אנחנו היינו פה עם הרב עליו השלום. אדם חושב, יש רבני, יש פה רב בבית כנסת, יש הרבה רבני בבית כנסת. יש רב שכון, יש הרבה רבנים. זה רב, זה רב, אבל יש רבנים שהשם איתו. יש, צריך לדעת, אדם, כולם...
גובה 1.70 מטר, 1.80 מטר. כולם נראים אותו דבר, אבל יש כאלה שמדרגתם לאלה ולאלה. ואם אתה מתייחס אליו כמו על כל אדם אחר, זה טעות. כל אדם יש לו, לפי מדרגתו צריך לכבד אותו. הגמרא אומרת, שלשון הרע, איך אדמי לישנא בישא? כגון אמר רב, כגון דאמר איכא נורא בפלניה. שואלים מישהו, היום, שהוא, לכולם אש, אש זה לא בעיה, יש גפורים, יש מצית, בסדר. אבל פעם לא היה ככה, פעם מי שהיה צריך אש, היה לך שכן שלו. יש לך אולי אש דורקת, במקום להצית אש באבנים וכו', לוקחים אחד מהשני. אז אומרת הגמרא, הרב אומר, שמישהו שואל איפה יש אש, אומר למישהו, שמה יש, בבית של פלוני יש אש. נו, מה זה לשון הרע? איזה לשון הרע יש בזה? אמר לו, הבעיה, מה יקרה אביד? כאילו, ימין את הבעלה, מה רע בזה? הוא אומר לו, לא, זה ברור שזה זה מותר. איפה יש? איפה מוכרים פיצה? פה. איפה מוכרים שם? מה רע בזה? זה מידה אתה מוצא. זה לא לשון הרע. אמר לו, איך? אם אתה אומר את זה בניגון לא נכון, זה יכול לשון הרע. איך המשתקרה, משתקרה נורה, אלא בפלניה דאיש, איפה יש אש? שם תמיד מבשלים. שם תמיד יש אוכל. שם כל היום אוכלים. לא אמרת משהו רע? מה אוכלים? מה, אני לא אוכל? גם כולם לא אוכלים. באופן שאמרת, זה אסור. והגמרא אומרת, זה רבה שצריך לומר דוגמה ללשון הרע, אומר, זה דוגמה ללשון הרע. הדבר הכי טבעי שבעולם, בניגון שאמרת, השם ירחם. וזו הדוגמה הלשון הרע. עכשיו, איפה זה מגיע? ממחשבות רעות. הזכרנו מה שאומר לזכר, איש את רעת רעהו, אל תחשבו לכם, כי את כל אלה שנאתי. זו הדוגמה שהגמרא מביאה, כן? עוד אומרת הגמרא, כי את הרבדים יאמר, מי דאמר, מברך רעהו בקול גדול בבוקר השכם, כללה תחשב לו. מי שמברך את רעהו בקול גדול, כללה, מה זה? כגון דאיקרא לאושפיזה, אדם מגיע, חיפש מקום לישון, אמרו לו, בוא תתארח אצלנו. עירכו אותו, טרחו כמה שפיר, נתנו לו לאכול טוב, לישון טוב, הכל. למחר נפיק יתיב בשוקה, למחר רוצה בשוקה, אומר, אך, הבית ההוא, כל הכבוד להם. באתי, נתנו לי מיטה. ארוחת בוקר, נעשו לי גם בסוף כסף בכיס, ואיזה משפחה נפלאה, מברך רעהו בקול גדול. כללה תחשב, למה זה כללה? עכשיו כולם יבואו אליו. אז מה, לא לשבח אותו? תחשוב, כשאתה משבח מישהו, מברך רעהו בקול גדול, אם זה חשוב למישהו מסוים, תגיד לו. אם אתה הולך ועושה את זה באופן שאתה עושה את זה, כולם יאכלו אותו, אותו אדם שרצה לעשות טוב, יהיו לו עכשיו הנוקות שהתלבשו עליו. זה לא נכון. לכן כתוב, יש כאלה היום לפעמים, מפרסמים מי הם הנדיבים הגדולים. זה לכאורה מברך רעהו בקול גדול. למה? מעבירים מאחד לשני. זה תרם, אדם פעם תרם לאיזשהו מוסד, פתאום כל הארגוני החסד פתאום פונים אליו. אומר, מה קרה? מה עשיתי? תרמתי למישהו. לא, אחד תרמו לו, הוא מעביר לשני, סוחרים במידע הזה. זה נקרא מברך רעהו בקול גדול. הוא תרם לאחד, מה רוצה שמחר יבוא עליו כל האגודות חסד למיניהם? גם כשעושים חסד, צריך לעשות את זה בחוכמה ובזהירות. כן? יש כתוב, כל מילתא דמית אמרה באפ פטלטה לת במשום לישנא בישא. וכבר מביאה את זה כאן על הפסוק הזה. אז יש כאלה שאומרים, כל דבר שנאמר בפני שלושה, כבר מותר לומר אותו. אם פורסם בעיתון, מותר לומר אותו. כן? יש מי שאומר, לא, כל שכן שיש בזה יותר לשון הרע. אתה אומר לשון הרע ברבים. הדוגמה כמובן, בפרשה הבאה, פרשת שלח, שבאו המרגלים, אמרו לשון הרע, לא לפני שלושה, לפני 660 ריבו.
נו, מה, בגלל שזה נאמר לפני 60 ריבוע זה נהיה פחות לשון הרע? נהיה יותר לשון הרע. ואתה גם אמרה, על מה נאמר? כל מילית הזה מתאמרה באף פתליית הלט במשום לשני בישה. כל דבר שנאמר לפני שלושה אין לשון הרע. הדיבור הזה, איפה היא כנורה בפלניה, איפה יש אש? כשהוא אומר את זה לפני שלושה, הוא נזהר שזה יישמע נכון. הנה, שם אתה יכול להשיג אש. אז זה בסדר. ולא שם תמיד אוכלים. זה לא נשמע בסדר. אם אתה עומד לפני שלושה, אתה נזהר לומר את זה נכון. במשפט שהוא משפט חיובי, תמים, שאפשר להישמע לטובה, ואפשר להישמע לשלילה, אם אתה אומר אותו לחיוב, לפני שלושה, אז אתה נזהר שיהיה לחיוב. כי אתה יודע, אם דיברת לא נכון, אני אתגלגל להגיד לך למה דיברת עלינו שלילה. אבל דבר שהוא חד משמעי לשון הרע, כמו נגיד חטא המרגלים, שהם מדברים לשון הרע על ארץ ישראל, ואומרים, ארץ יכולת יושביה, שזה חד משמעי לשון הרע, לא דבר שהוא יש בו דו משמעיות, דבר שהוא חד משמעי לשון הרע, אם אדם אומר אותו, אז הוא לשון הרע, ואם לפני שלושה, עוד יותר חמור. לפני 60 ריבו, הכי חמור שיכול להיות, כמה שהדבר הזה חמור. עוד כתוב בפסוק, אחרי שכתוב שמרים מדברת על משה, כתוב, והאיש משה עניו מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. למה התורה מציינת את הפסוק הזה? מה המשמעות שלו? המשמעות היא שמשה רבנו הוא לא מקפיד. גם אם מדברים עליו לשון הרע, הוא לא מקפיד. הוא אומר, מה? לא נורא. זה יהיה בשביל כפרת עוונות. גם אם האדם שאתה מדבר עליו לשון הרע, לא אתם, שמישהו מדבר עליו. גם אם האדם שמדבר עליו לשון הרע לא מקפיד, גם אז יש לשון הרע. כן? לא דיברה, איך אומר הרמב"ם בהלכות טומאת צרעת? שהיא לא דיברה בגנותו, אלא טעתה שהשווה אותו לשאר הנביאים, והוא לא הקפיד על כל הדברים האלה, שנאמר, ואיש משה ענב מאוד, ואף על פי כן נענשה מיד בצרעת. הרמב״ם לומד מהמילים והאיש משה ענב מאוד, שמשה, כשדיברו עליו, לא הקפיד. ואף על פי כן, זה לא טוב, למה? כי לשון הרע מצד עצמו הוא לא בסדר. לא בגלל שהוא נפגע. גם אם הוא לא נפגע, גם אם הוא מוכל. גם אם דיברו עליו מוכל, גם אז אסור לדבר לשון הרע, גם אם הוא מוכל. גם אם הוא אומר, הרי אני מוכל וסולח לכל מי שדיבר עליו לשון הרע, באמת מוכל וסולח, כמו משה רבן שענב מאוד מכל דבר, גם במקרים כאלה אסור לדבר לשון הרע. למה? מכיוון שעצם הלשון הרע הוא דבר רע. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדיבור, אתה משתמש בדיבור להפוך. אמרנו, הגאולה תלויה בדיבור. תשתמש בזה לחיוב, למה הדבר הזה יש שלילה? עוד אומרת הגמרא, המשך הפסוק כתוב, ויאמר השם פתאום אל משה ואל אהרון ואל מרים, צאו שלושתכם אל אוהל מועד ויצאו שלושתם, וירד השם בענן, בעמוד ענן, ויעמוד פתח האוהל, ויקרא אהרון ומרים ויצאו שניהם. ואת הגמרא, מה היה באותה שעה? באותה שעה שהקדוש ברוך הוא נגלה עליהם, הם שניהם חיפשו מיד מים לטבול. למה? אדם שמקבל נבואה, הוא צריך לקבל נבואה וטהרה, כן? וזה היה בשבילהם רמז להבין שמשה רבנו, הוא היה צריך להיות כל ימיו בטהרה. הנה, אתם רואים בחוש ממש מה קורה כשאדם לא שומר על טהרה. ואז מכאן לומדת הגמרא דבר חשוב. אמר ריש לקיש, כל המספר לשון הרע מגדיל עוונותיו עד לשמיים, שנאמר שטו בשמיים פיהם ולשונם תהלך בארץ. יש פה דבר מבהיל. יושבים אהרון ומרים ומדברים ביניהם. משה לא אכפת לו. אבל מי שומע? השם. שטו בשמיים פיהם. אדם יושב פה ומדבר, עוף השמיים יוליך את הכל.
הכל מגיע עד למעלה. והשם אמר להם, מה דיברתם? לכן, לכן הרע כל כך חמור, אף על פי שאדם אומר, רגע, מה? אף אחד לא שמע. היינו שח הכל שניים בחדר. זה הפסוק אומר, כל המספר לשון הרע מגדיל עוונותיו עד לשמיים. הדיבור הזה מגיע עד לשמיים. אז זה שהפסוק אומר, כי עוף השמיים הוליך את הכל, ובעל כנפיים מגיד דבר, שהדברים לא נשארים, אומר הזוהר, יש יצורים, רוחנים, מלאכים, בעלי כנפיים, שהם לוקחים מילה שאדם אמר, והם מעלים אותה ודואגים שתשמע. ברית כרותה לשפתיים. יש כוח לדיבור. ברית כרותה לשפתיים. ברית כרותה לשפתיים, ככה זה. כשאדם אומר, אנשים מאמינים. ככה העולם עובד. זה דבר חמור. כותב הרמב"ם בספר הלכות מצורע, שהרגיל ברכילות לא עומד במקום אחד, אלא כל הזמן הולך ומדרדר. מתחיל בדברים קטנים, והוא מדבר על לשון הרע, בסוף עלול להיות חלילה בעל לשון הרע. מה זה בעל לשון הרע? לעומת מדבר לשון הרע, בעלי לשון הרע, זאת אומרת, אנשים שזה ככה כל ה... שזה כל, כל העיסוק שלהם, אין להם שום, דבר, אין להם עולם הבא. אדם כזה יכול להיות אדם, חש ושלום, לומד תורה כל החיים שלו, עושה חסדים כל החיים שלו, אבל מה נכנע לדיבור הזה? הגמרא אומרת, אין לו חלק עולם הבא. לא אדם שפעם אחת אמר, זה טעה ונפל, זה כל אחד יכול לקרוא. אבל אדם שהולך ושונה וממשיך, אדם כזה, חש ושלום, עלול להגיע למצב של אחד מאלה שאין להם חלק עולם הבא. לכן אדם צריך לדעת, גם אם חלילה קרה זה תקלה, וקורה לפעמים שאדם נכשל בזה, אבל יתקן, אם אדם מתקן, אז הוא לא בא לשון הרע, אז הוא נכשל, מתקנים, יש, השם, יש סליחה. יש לנו עוד כמה דקות, נסיים את הפרשה, מה שכתוב פה, ויאמר שמעו נא דבריי, שהקדוש ברוך הוא מוכיח את מרים ואת אהרון, אז כתוב, הוכח, תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא, כן, אל תלבין פניו ברבים. אמר רבי יוחנן, מפני מה זכה ירובעם למלכות? מפני שהוכיח את שלמה בשם שמיים. שהוא שם שערים בירושלים, וכל מי שנכנס, אמר לו, מה אתה גובה כסף? שיהיה לך כסף לפרנס את בת פרעה? שהתחתנת איתה, כן? ומפני מה נענש? מפני שהוכיחו ברבים. זאת אומרת, שלמה עשה טעות. ירובעם בנבט בא מתוך צדקות, לא מתוך רשעות. אומר לו, שלמה, מה אתה עושה? אתה לא עושה דבר נכון, אתה שם שערים בירושלים, אתה גובה כסף, לוקח אגרה, לא בסדר. אבל למה הוא נענש? גם אם יש לך מה להגיד לו, הוא מלך, תגיד לו, בינך לבין עצמך, בארבע עיניים. למה אתה מחפש את הבמה הגדולה ותת לו, ותת לו מוסר ברבים? מפני זה הוא נענש. הוא זכה למלכות, כי הוא אמר דבר אמיתי. הוא נענש, מכיוון שהוא אמר את זה בצורה לא נכונה. לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא אומר להם את זה, שמעו נא דבריי, אתם שמעו נא דבריי, כן? לכן היו נזהרים בזה מאוד. עוד אומר הפסוק, ואיחר אף השם בם וילך, וענן שר מעל האוהל, והנה מרים מצורעת כשלג. כן? בגמרא, אומרת הגמרא, ואיחר אף השם בם, בם הכוונה בשניהם, גם במשה, גם באהרון וגם במרים. מלמד שאף אהרון הצטרע, דיבר רבי עקיבא. אמר לו רבי לבן בטרה, עקיבא, בין כך ובין כך אתה עתיד איתם את הדין. אם כדבריך, התורה כיסה אותו, למה אתה מגלה אותו? התורה לא סיפרה שאהרון הצטרע, למה אתה מספר שאהרון הצטרע? ואם לאו, אם הוא לא הצטרע, אתה מוציא לאז לאותו צדיק. כן? לדעת רבי יהודה בן בטרה, אהרון רק ננזף עם מרים, הוא לא נצטרע. לדעת רבי עקיבא הוא נצטרע. כשהתורה לא סיפרה, מכיוון שהוא רק היה, זה פחות, הוא רק שמע, הוא לא דיבר. בכל מקרה, התורה מספרת שיש תיקון. מה התיקון ללשון הרע? כן, אומרת הגמרא, תיקון ללשון הרע זה לבקש סליחה. בי אדוני, קודם כל לבקש סליחה מי שדיברת עליו. אני אתה לא נוכח חטאת. עוד כתוב אותו גמרא,
אם תלמיד חכם הוא, יעסוק בתורה. ואם לאו, אם אדם לא, ישפיל דעתו. אדם שנחשב בלשון הרע, צריך לדעת. זה בא מתוך מה? מתוך גבעות לב. כן? לכן הדבר הזה צריך תמיד זהירות. אנחנו עברנו כעת כמה וכמה הלכות שקשורות לשון הרע, שבאמת, את רוב ההלכות אנחנו מכירים אותן. אבל זה שאנחנו חוזרים עליהן, מקיימים את מה שכתוב, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. לדעת, אדם צריך לזכור את ההלכות האלה בשביל לדעת להיזהר. כי הגמרא אומרת, כמעט כולם עלולים להיכשל בזה. ואם אדם אומר לעצמו, אני אזהר, אני אזהר, אני אשמור את עצמי, אני אחשוב מחשבות טובות על אחרים, אני אזהר לא לדבר על אחרים, אז הוא זוכה להינצל מהחטא הנורא הזה, ובזכות הזהירות מהדבר הזה, זוכים לגאולה שלמה. יהי רצון של הקדוש ברוך הוא יזכנו כולנו בגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן. רק רגע, יש לנו פה איזו הודעה. לציבור יש אחרי ערבית, מיד יש הקרנה של שיעור של הרב זצ"ל שימשך במשך כל השנה, אם ירצה השם, הציבור מוזמן לבוא ולהשתתף גם בהקרנה הזאת, היא אחרי השיעור של הרב שמואל, כל יום שני בעזרת השם, אז נשמח לראותכם, תהנו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.